טכנולוגיה אוטונומית מקבלת רוח גבית חזקה בגרמניה ובניו יורק. שתי ספורטאיות בחירות נפגשות לקרב ראש בראש. רק תדעי ששעה אמרה לי שהוא הולך לקרוא אותך. שתמשיך להאמין. מזל טוב לאגדה מוטורית גרמנית שמצטרפת למועדון המיליון. מפגש חזיתי בין טויוטה קורולה ישנה לחדשה ממחישה נקודה בטיחותית חשובה. תעשיית הרכב האיראנית מקבלת זריקת עיצוב מסדנת פינינפרינה. נסכם סוף שבוע של ספורט מוטורי בארץ ובעולם, ונסיים עם משל הצב והארנב בגרסה המוטורית. אנחנו מתחילים. שלום לכולכם, ברוכים הבאים לעולם הרכב. אם חשבתם שהדיונים והדיבורים סביב הרכב האוטונומי הם בגדר חזון רחוק שלא בטוח שיתממש, הנה מגיעה קריאת השכמה משמעותית מאוד מארצות הברית וגם מגרמניה. הפרלמנט הגרמני אישר לפני מספר ימים את הצעתה של הקנצלרית אנגלה מרקל בדבר נסיעה בכלי רכב אוטונומיים, וקיבל את דעת הקנצלרית כי נהגים חייבים לשבת מאחורי ההגה גם במצב אוטונומי ולקחת שליטה במקרה של חירום. אישור ההצעה פתח את הדרך באופן מלא לתעשיית הרכב הגרמנית להתחילו לייצר כלי רכב אוטונומיים. המכוניות האוטונומיות מייצרות את המהפכה התעשייתית הבאה, והעניין משמעותי יותר מהמצאת המכונית עצמה, כך אמר אלכסנדר דוברינט, שר התחבורה הגרמני, בעת שסקר את נושא הטכנולוגיה האוטונומית של פולקסווגן, מרצדס ו-BMW. על פי החוק שאושר, הנהג יהיה אחראי לכל ענייני הבטיחות כל עוד הרכב תקין ונמצא בתנועה, וגם אם הוא עסוק בקריאת דואר אלקטרוני או שיחה בוואטסאפ בעת הנסיעה ולא נוגע בהגה או מביט בכביש. אך אם ימצא שקיימת תקלה ברכב אשר הובילה לתאונה, האחריות לנזק תיפול על היצרנים, וזהו שינוי פורץ דרך בעולם כולו. עוד באותו עניין, אנדרו קומו, מושל מדינת ניו יורק, הודיע כי ניו יורק מצטרפת ל-13 מדינות אחרות בארצות הברית ומאשרת ניסוי של כלי רכב אוטונומיים בכבישים ציבוריים. לדברי המושל, מדובר בצעד חשוב לקראת העתיד, וכי מדינת ניו יורק לא יכולה להתבונן בו מהצד ולא להשתתף. על רקע הדברים הללו והחששות הרגולטוריים מפני אחריות לתאונות ואמינות הטכנולוגיה, שמענו גם על התקפת הסייבר הגדולה בעולם, כמובן, שהייתה בתחילת השבוע, וחברות הרכב רנו ניסן היו בין הנפגעות ממנה. המפעלים של רנו בסנדוביל, צרפת וברומניה, ומפעלי ניסן בסנדרלנד שבאנגליה, הושבתו מחשש לחדירת וירוס הכופר, והנזק בשל ההשבתה גדול מאוד. לדיון בנושאים הללו אנחנו מארחים את טל בן דוד מחברת קרמבה סקיוריטי. שלום טל, ברוך הבא אלינו לעולם הרכב. ערב טוב בועז. אז הנה, אנחנו יודעים שהעולם האוטונומי נתמך קודם כל בנושא הרגולטורי של אחריות תאונה. הנה הידיעה מגרמניה, זה כנראה עומד להיפטר. הבעיה השנייה היא כמובן נושא הסייבר, כיוון שחוששים משתלטות מרחוק לשימוש בזדון בכלי רכב האלה. איפה אנחנו בכל העולם של המכוניות האוטונומיות מהיבט הסייבר? כי בהיבט האוטונומי, מובילאי וכל השאר כבר נכנסו לשם. ישראל יש מה לתרום? או, בהחלט. קודם כל, אתה צודק. הרכב האוטונומי למעשה לא ייסע אם יהיה חשש מסייבר. הציבור לא יסמוך על המכוניות אם יהיה חשש שתוקפים יכולים להשתלט על כלי הרכב. ישראל היא מעצמת סייבר כבר הרבה מאוד שנים בתחומים אחרים, בתחום של מערכות מחשוב, במגוון התחומים האחרים. ובהתאם לזה, גם בתחום הרכב האוטונומי והרכבים המחוברים בכלל, ישראל יש לה המון מה לתרום, יש המון המון ידע שנצבר ונוצר ידע יהודי לתעשייה הזו בתחום הסייבר בשנים האחרונות. יש מספר חברות, אנחנו ביניהן, שפועלות בתחום הזה, מייצרות פתרונות ייחודיים, מיוחדים, ותעשיית הרכב פונה ומסתכלת לישראל ומחפשת את הפתרונות שיכולים להגיע מהתעשייה שלנו על מנת לפתור את הבעיה הזו. כל תעשיית הרכב מבינה את המשמעות של התחום הזה, את חומרת הבעיה, וישראל היא בהחלט מוקד משמעותי מאוד לפתרונות. אז מה בעצם הוא הסיוט הגדול של אותם יצרני רכב בכל בעיית ההשתלטות הזו מרחוק, או הבעיות הסייבריות שהמערכת האוטונומית יכולה לייצר? הסיוט הגדול, אני חושב, הוא מה שכל אחד מאיתנו יכול היה לדמיין. הסיוט הגדול הוא שתוקף יצליח להשתלט מרחוק על כלי רכב ולהשתמש בו לצרכיו, או לפגוע בנהגים, לגנוב את הרכב, לחטוף את הרכב, לייצר פעילות שפוגעת בנושאים, בציבור, בהולכי הרגל שמסביב. ברגע שהרכב או עצמאי נשלט על ידי מחשב ותוקף יכול להשתלט על המחשבים האלה ולהפעיל את הרכב כרצונו, יצרני הרכב בחשש גדול מאוד מהתחום הזה. בשנים האחרונות הדגימו חוקרי סייבר
ממגוון מדינות את האפשרות לבצע פעולות מהסוג הזה, והתעשייה בדאגה גדולה מאוד גם מהיבטים תדמיתיים, גם מהיבטים מהותיים וגם מהיבטים כלכליים. ומה בעצם האתגר שניצב בפניכם כדי לפתור את הבעיה הזאת ולבטל את החשש הזה? האתגר הגדול בתחום הזה הוא שהמחשבים שמשמשים בתוך כלי רכב לניהול וניהוג של כלי הרכב, הם אמנם מחשבים, יש בהם תכונות דומות למחשבים המוכרים לנו מתחומים תעשייתיים אחרים, אך המשמעות שלהם היא משמעות הרבה יותר רחבה ממחשבים שמשמשים לחברות, ובהם אם מישהו תוקף, הוא יכול לגנוב מידע, הוא יכול לפגוע פגיעה כלכלית. בתחום הזה, המחשבים האלה הם א', מחשבים הרבה יותר קטנים ומצומצמים מבחינת כוח המחשוב והיכולות והמשאבים שיש לרשותם. ולכן קל יותר לחדור אליהם? לא בהכרח קל יותר לחדור אליהם, אבל יש הרבה הרבה יותר קושי ומגבלות לאפשרות להפעיל עליהם אמצעי הגנה. לא ניתן לקחת אמצעי הגנה שהתרגלנו והכרנו מתחומים אחרים, מ-PCs, אפילו מטלפונים ניידים, ופשוט להמיר אותם לתוך מחשבי הרכב. נדרשים פה פתרונות יהודיים על מנת לפתור את זה בצורה שתשמר גם את הבטיחות. תן לי לסיום את התרחיש הנורא מכל, את הסיוט הגדול ביותר, את ה-9-11 של תעשיית הרכב שממנו הם פוחדים. התסריט אולי המשמעותי ביותר הוא תסריט שבו תוקפים מצליחים לתקוף בבת אחת כמות גדולה מאוד של מכוניות. במקרה הקיצוני זה תסריט מסכן חיים, הרוגים, נפגעים. יכולים להיות גם תסריטים גדולים מאוד בתחומים, מהיבטים אחרים. תחשוב על תוקפים שמשתלטים על כל המכוניות במרכז מנהטן וסותמים את העיר. המשמעות של זה גם מבחינה כלכלית, תדמיתית וכו', היא משמעות עצומה. הגרוע ביותר, חיי אדם. טל בן דוד, תודה רבה על הדברים. אני מאוד מודה לך. אנחנו יוצאים אל הסיבוב העולמי שלנו עם סאט, אשר מותחת את מגוון הגרסאות של האטקה החדשה ומוסיפה גרסת FR במראה ספורטיבי. המכונית נחשפת לקהל הביתי שלה בתערוכת המכוניות הקטנה באופן יחסי בברצלונה, וכבר במבט ראשון ניתן לזהות את ההבדלים העיצוביים שלה מהאטקה הרגילה. גרסת FR קיבלה פגושים מעוצבים בסגנון ספורטיבי מלפנים ומאחור, גריל קדמי שחור מיוחד עם מיתוג בתוכו, חצאיות צד, ספוילר אחורי, קורות אלומיניום בגג ומסגרות שחורות לחלונות בצד, וכמובן חישוקי גלגלים גדולים במידה של 19 אינץ' בעיצוב שמתאים לגוון של המכונית עצמה, כמו בתי הגלגלים אשר צבועים באותו צבע של המכונית. השדרוגים נמשכים בתוך המכונית, ושם תגלו הגה ספורטיבי עם תגובה משתנה בהתאם למהירות המכונית, דוושות אלומיניום ספורטיביות, ריפודים בגימור גבוה ותפירות אדומות להבלטת התחושה של העיצוב. המכונית תגיע לשווקים באירופה בארבע גרסאות מנוע, 2 בנזין ו2 דיזל. אנחנו נתרכז בגרסת הכניסה האוטומטית עם מנוע טורבו בנזין בנפח ליטר נקודה 4 והספק 150 כוחות סוס. מחירה באנגליה 26,000 לירות סטרלינג. לצידה תגיע הגרסה החזקה עם מנוע טורבו בנזין בנפח 2 ליטרים עם הספק של 190 כוחות סוס. מחירה בבריטניה 30,000 לירות סטרלינג בקירוב. מחברת צ'מפיון מוטורס נמסר כי הם בוחנים את האפשרות של הבאת המכונית לישראל גם בעתיד, אנחנו כמובן נעדכן. פורשה 911 נחשבת למכונית אגדית בזכות תכונותיה ויכולותיה הנפלאות שמחיות את הנשמה לכל חובב רכב באשר הוא. בשונה ממכוניות אגדיות שמיוצרות במעדורות מוגבלות ובמספרים קטנים בכדי לשמור על מעמדן כמכוניות היסטוריות, בפורשה לא מנעו את התענוג ממאות אלפי נהגים בעולם, וכעת המפעל הגרמני הגיע לציון דרך חשוב כאשר הפורשה 911 המיליון ירדה מפס הייצור. לפי המידע הקיים ברשויות התחבורה בעולם, יש עדיין 700,000 מכוניות פעילות על כבישי הגלובוס מאז החל ייצורה של המכונית בשנת 1963. פורשה מכרה בשנה שעברה למעלה מ-32,000 מכוניות מהדגם הזה, הרבה פחות מהקאין הפופולרי, אבל איש איננו חושב ולו לרגע להפסיק את הייצור של ה-911, למרות שמזדה מייטה וניסן זד עברו כבר מזמן את רף מיליון המכוניות שפורשה הגיע אליו רק עכשיו. המכונית המיליון קיבלה איתורים מוזבים מיוחדים שיהפכו אותה ברבות הימים למיוחדת אף יותר, אם כי המכונית לא תועמד למכירה, אלא תצא לסיבוב הופעות עולמי גדול כרכב תצוגה. היא תשוב בסוף השנה למוזיאון של פורשה, שם היא תוצג למיליוני אורחים של המוזיאון בשנים הקרובות. אם אתם זוכרים, באיזו שנה התחילו בפורשה לייצר את דגם ה-911, סמסו את תשובתכם ואת המילה רכב למספר המופיע בתחתית המסך, ותוכלו לזכות בפרס. מתנת?
ידעת עם כמה אתה ילד? V40 זה ה-30 החדש. וולבו. קיה ספורטאז' The One. עשית דרך. גם אנחנו. סקודה. בכל עולמות התצוגה. מה שלא עובד בכוח, עובד ביותר כוח. רנו מאסטר, מסחרית עוצמתית. יש הרבה אפשרויות לחגוג גול. גם באוטו סנטר, אוטו סנטר, כל האפשרויות לקניית רכב. בפעם הקודמת שהפגשנו שתי אגדות ספורט לקרב ראש בראש במגרש שונה מהמגרש שאליו הם רגילים, היו שם אמוציות ואגו גברי לצד יצר תחרותי חזק. הפעם אנחנו חוזרים לאותו מסלול ומפגישים שתי ספורטאיות מופלאות שזיכו את ישראל בכבוד עצום בזירות עולמיות, כל אחת בתחומה. הפעם אין שם שום זכר לטסטוסטרון, אבל יש שם המון אש ותחרותיות בעיניים. הקרב הוא בין מעיין דוידוביץ', גולשת הרוח האולימפית המופלאה, לבין שחקנית הכדורסל, פורצת הגבולות. שי דורון. עידו גור, ההגה עובר אליך. ברוכים הבאים לאתגר ראש בראש. מיד נבחן מאיזה חומר עשויות שתיים הספורטאיות הגדולות ביותר בישראל. בואו נתחיל. מעיין דוידוביץ' ושי דורון. הראשונה גולשת רוח אולימפית וזוכת שתי מדליות ארד באליפויות עולם. מולה תתייצב הכדורסלנית הישראלית הראשונה שנבחרה בדראפט ה-WNBA וזוכת היורו-קאפ ההיסטורי עם אליצור עמלה. שלום מעיין, שלום שי, מתרגשות או דרוכות? גם וגם. דרוכה, דרוכה, מוכנה. נהדר. מאחוריי 5 מכוניות, כל אחת מסגמנט אחר. הרכב שיעלה בגורל הוא זה שתתחרו בו היום. יש העדפות מסוימות? 220. אני אשמח לסדרה 3 או ל-X1 ששם. בואו נראה מה יצא לנו. שי, הרכב שבחרת לא יצא בהגרלה. מעיין, ה-X1 שלך כן? רוצות להכיר אותו מקרוב קצת? יאללה. תכירו, דור שני ל-X1, מנעה קדמית. קצת מפחד שמי שתהיה ראשונה פשוט תיסע עם הרכב הזה מהמסלול ותברח. רגע, שנייה. הכל עובד. אפשר להתחיל מבחינתי. חוקי התחרות פשוטים. כל אחת תצטרך לעבור 3 תחנות שידרשו ממנה מיומנויות נהיגה שונות. מי שתעשה זאת בזמן המהיר ביותר, תנצח. אבל, שימו לב, כל פגיעה בקונוס על המסלול תוסיף לזמן הסופי 3 שניות, בעוד כל בלון שיפוצץ יגרע מהזמן 3 שניות. המנצחת תקבע לאחר שקלול הזמנים. מוכנות? מוכנות. מי מתחילה? יש. שוב מעיין מנצח. לא יצא לי לנהוג נהיגה ספורטיבית אף פעם, אבל זה משהו נדיר. חוויה שלא תהיה לי אף פעם, ואני רוצה ליהנות ממנה. כמובן, היא תהיה יותר טובה אם אני אנצח בסוף. רכבים מדהימים. באמת הזדמנות לנסוע על כאלה רכבים. לא יצא לי עדיין. יש לי רישיון לאוטו, רישיון לאופנוע. אני נוהגת גם עם נגרר, וחושבת שיש לי ניסיון בנהיגה. מעיין מוכנה לחוצה? מוכנה, מוכנה. רק תדעי ששי אמרה לי שהוא הולך לקרוא אותך. שתמשיך להאמין. מרגישה שאני באתי פה לייצג את הספורט האולימפי. היצר הספורטיבי תמיד קיים ותמיד נמצא. 3, 2, 1, גו! מקווה שהרברס יהיה לה לא נוח. המראות מתכוונות לבד שזה מדהים. כשנכנסים לרברס המראות יורדות, רואים מה שצריך לראות, שזה היה מאוד נוח. זה טוב. קונוס ראשון ושני. קונוסים, מה הם עשו שם? איך זה קרה? לא קונוס אחד, 2. בלון. בלון אחד היא הורידה. יש בלון? כן. תרגיש 3 ואחרון. הלחץ פה משחק זה, אני מקווה שאני לא אעמוד בלחץ. כמה זה? כמה ירד לי על קונוס? פוצץ בלון אחד, הורד את 2 קונוסים, וזה אומר 56-53 בסך הכל. טוב, אני שמחת על שי שהיא תפשר. פחות דיבורים, יותר מעשים. חשוב לי לנצח, אני ממש ממש רוצה לנצח. אני אוהבת שכל הלחץ עליי, יודעת מה לעשות עם לחץ.
שי שימי לב להתפתחות המרישה, מעיין פוצצה בלון נוסף. ולכן התרגיל המסכם שלה עומד על 53-53. כל תוצאה טובה יותר. והגביע שלך. יאללה. ולא קצת מוקדם. 3, 2, 1, גו! עכשיו הקונוסים, מינימום. זה הבא, הבא מהר מדי. לא מאמינה. לא פוצצה את הבלון? פספסת את הבלון בסנטימטרים, עוד סיבוב אחד. לא בלון, לא בלון, איי, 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 איי. שני בלונים בלי קונוסים. את בצרה גדולה מאוד, מעיין. אגב, שאלה לפוצץ בלון היא שנייה של יש, ואחרי זה תתרכזי, תתרכזי, כי עוד שנייה את עולה עכשיו על איזה קונוס, והבלון לא משנה בעצם. וואי, וואי, וואי. אולי פה יהיה לקונוס. הנה, פה, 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 פה. הרגשתי מאוד בשליטה, גם במהירויות האלה ובפניות האלה. היא לגמרי שולטת בכביש. שיט, שיט, שיט. נע לך בראש בסוף. אוף, לא יומן. יש גביע? נעדכן אותך שלא פגעת באף קונוס שזה טוב, פרוצת שני בלונים שזה טוב, אבל השאלה, כמה זמן עשית? 53 שניות מינוס 6 זה 47. שי דורון, את המנצחת שלנו בתחרות ראש בראש. יש! וזוכה בגביע המוזהב הזה. תחדשי. תודה, תודה. ברגע שמודיעים לך שאתה מנצח, הכל שווה את השריפה באור, בקרקפת. באמת, היה יום שאני לא אשכח. וואי וואי, מה יגידו עכשיו החבר'ה מהשייט על ההפסד שלי? זה כבר בעיה רצינית. רוצה להודות למדריך, לצוות פה, כמובן לאוטו המדהים שעזר לי להיות מי שאני. תודה רבה. אנחנו ממשיכים את הסיבוב העולמי ומרחיקים לאוסטרליה עם ידיעה על מכון הבטיחות האוסטרלי שביצע ניסוי ראשון המדגים תאונה חזיתית בין שתי מכוניות של טויוטה קורולה מדורות שונים. זאת במטרה להוכיח עד כמה הבטיחות של ימינו אנו גדולה יותר מכפי שהיה בעבר, וכמובן שיש כאן גם מסר ברור לכולנו לעבור למכוניות חדישות ככל האפשר עם מערכות בטיחות מתקדמות. הבחירה של המכון האוסטרלי בטויוטה קורולה איננה מקרית, כי מדובר במכונית אשר היא הנפוצה ביותר בעולם בשנים האחרונות, וההתפתחות הבטיחותית של טויוטה בהחלט מוצגת בצורה משמעותית בניסוי. 20 שנה מפרידות בין הקורולות שבניסוי, אשר מפגיש אותן במהירות של 64 קילומטר לשעה בדיוק, וכפי שניתן לראות בבירור, הקורולה הישנה פשוט נהרסת מעוצמת הפגיעה. בובת הנהג בקורולה הישנה ספגה פגיעות קשות בראש, בחזה וברגליים, ובדירוג הכוכבים העדכני, המכונית הייתה מקבלת 0 כוכבי בטיחות, בעוד שהקורולה החדשה יותר הייתה זוכה ל5 כוכבים גם היום. מספר המכוניות הישנות באוסטרליה שיוצרו לפני שנת 2000 הוא רק 20% מכל המכוניות ביבשת הרחוקה, אולם מקרה המוות בתאונות מראה כי 33% היו באותן מכוניות ישנות, בעוד שמכוניות חדשות שיוצרו בשש השנים האחרונות מעורבות רק ב-13% מהתאונות הקטלניות. הנה חומר מאוד רציני למחשבה לאנשי משרד התחבורה. יצרנית המכוניות הגרמנית BMW החליטה לאחרונה לטפל בסדרה 2 בהיבט מיתוג ורענון מחדש של מערך המנועים וגם בעיצוב של המכונית לקראת שנת 2018. מדובר בשלוש גרסאות חדשות שנקראות 230i, M240i או בקיצור M2, ולצידן גרסת הקונברטבל. המכוניות מגיעות כסטנדרט עם תיבת הילוכים אוטומטית בת 8 מהירויות אשר שולחת את הכוח של המנוע לגלגלים האחוריים. אך אלה שיבקשו מהמכונית גם הנעה לכל ארבעת הגלגלים יוכלו לעשות את זה בתוספת מחיר כמובן. דגם 230 יקבל מנוע 4 בוכנות מוקדש טורבו בנפח 2 ליטרים עם הספק 248 כוחות סוס ומומנט של 36 קגם, ואילו גרסת M240 החזקה היא תקבל מנוע 6 בוכנות בנפח 3 ליטרים עם הספק נפלא 335 כוחות סוס ומומנט מטורף של 51 קגם אדירים כבר ב-1520 סיבובי מנוע לדקה. אין בידינו נתון תאוצה רשמי של הגרסה
הגרסה החזקה, אך הערכות הן שהמכונית תזנק מעמידה עד 100 קמ"ש, תוך קצת יותר מ-4 שניות, בדרך למהירות מרבית מוגבלת של 250 קילומטר לשעה. הייצוב הפנימי של המכונית עבר עדכון רחב לנוחיות ושימושיות טובים יותר, תוך שימוש בחומרים איכותיים לתא הנוסעים והקונסולה המרכזית, אשר במרכזה נמצא צג מגע בגודל 7 אינץ' בקירוב, עם מערכת הפעלה iDrive 6, החדישה ביותר של BMW למערכות הבידור והתקשורת. נחזור לרגע על הייצוב החיצוני של הדגמים, שם בוצעו שינויים קטנים, והדברים הבולטים במיוחד הם מגוון צבעים רחב יותר, חישוקי גלגלים מעוצבים בגדלים שונים ותאורת לד בפנסים. המכוניות צפויות לנחות כאן בישראל ברבעון האחרון של השנה, יהיה כאן חורף חם. אנחנו מגיעים לפרק הספורטיבי במהדורה שלנו ונפתח אותו עם מרוץ הפורמולה אחת החמישי של העונה שנערך בברצלונה בתחילת השבוע. פרשנים רבים חששו כי האירוע הראשון על אדמת אירופה עשוי לקלקל את הקרב בין מרצדס לפרארי, בין לואיס המילטון לסבסטיאן פטל, אולם כבר מהזינוק אפשר היה לחוש שמדובר בסיפור שונה. המאבק בין שני הנהגים נמשך 66 הקפות עד לדגל השחמט, כאשר הפעם היה זה המילטון ממרצדס עם ידו על העליונה, והניצחון השני שלו העונה צמצם את היתרון מסבסטיאן פטל בדירוג העולמי ל-6 נקודות בלבד. הקרקס הגדול בתבל נע ממש עכשיו דרך רכס הפירינאים לכיוון מונקו, שם יערך הגרנד פרי הבא שנקרא היהלום שבכתר. אירוע אחר שנערך בסוף השבוע האחרון הוא רלי ספרינט ערד, האירוע שפתח את סבב הרלי הישראלי של מועדון הרלי והרלי ספרינט הישראלי. 28 משתתפים בחמש קטגוריות התייצבו לתחרות בוואדי בצפונה של העיר ערד ובנוכחות ראש העיר, אשר פועל לקדם את התחום בעירו. המסלול שהוכן מבעוד מועד והוצבו בו אמצעי בטיחות נמתח לאורך של 3 קילומטרים עם הפרדה בחלקו בין מכוניות לבין כלי השטח האחרים. המשתתפים סיפקו תצוגה נפלאה לעיני כמה מאות צופים אשר התמקמו לאורך המסלול בנקודות שונות. האירוע תופעל בצורה מקצוענית וללא שום בעיות, ובסופו ניצח נדב ירון בקטגוריית גרופ N עם זמן מדהים של 2:09, שהוא מקדים בפערים קטנים את קובי כהן ואת חמד עודה. קרב אחר התנהל בקטגוריית קאפ, שם ניצח רמי גדיר שחזר לפעילות אחרי תקופה ממושכת, איתו על הפודיום ניצבו בסיום רון דר ורפי מזרחי. נציין גם את קטגוריית סייד בי סייד המתפתחת במהירות, שם ניצח יוני רווה לפני תום בריל ושחף מזרחי. בקטגוריה העממית למכוניות הנעה קדמית ניצח עופר שוורץ, ובמקום השני והשלישי סיימו ניצן לוי ואיתי בורשטיין. שלמה ואופיר עיני היו היחידים בקטגוריית T3, ולפיכך הם ניצחו את התחרות. ברכות לכולם. נחתום את הפרק הספורטיבי עם הכנה למרוץ המוטו-ג'י-פי שיערך בסוף השבוע במסלול למאן שבצרפת. סבב המרוצים העולמי מתחדש לאחר המרוץ בספרד, שבסופו ניצח דני פדרוסה, ניצחון היסטורי, ואיתו על הפודיום ניצבו שני רוכבים ספרדים אחרים בדמותם של מרק מרקס מהונדה, ולראשונה השנה חורחה לורנסו מדוקאטי. חרף התוצאה החלשה של ולנטינו רוסי מיאמאה, הדוקטור המיתולוגי עדיין מוליך את האליפות, אולם הפערים בצמרת כה קטנים, ולא פחות מ4 רוכבים נמצאים במרדף הצמוד אחר התואר הנחשף. כל מקצה הדירוג והמרוצים יועברו בשידור חי בערוץ הספורט. תעקבו אחרי לוחות המשדרים. ומימה של ולנטינו רוסי אנחנו עוברים לימה הצנוע יותר, ואומרים שלום לנמרוד ארמן מאתר פולגז, אשר נמצא בפירנצה בהשקה של הימה X-Max 300, שהוא למעשה המחליף של דגם ה-250, נכון נמרוד? נכון. ה-X-Max 300 החדש הוא למעשה המחליף של דגם ה-250 שנמכר אצלנו לא מעט שנים כבר, אבל מדובר בקטנוע חדש לחלוטין. מעבר למנוע שגדל ל-300 סמ"ק, נעשה פה שינוי ברוב המכלולים של הקטנוע. בימה מנסים למנף את ההצלחה של ה-T-Max לדגמים הקטנים יותר? כן, כמו שאתה רואה, אפשר לראות די בקלות את הדמיון ביניהם. האח הקטן למעשה, אם תרצה, ה-300, יש לו את עיצוב הבומרנג, בדיוק כמו באח הגדול בטימקס, הבומרנג שמחבר במרכז הקטנוע בין הגלגל האחורי לגלגל הקדמי, פנסי הלד החדשים, יש גם את המזלג הקדמי שלמעשה הוא מזלג אופנועי, כמו בטימקס של שני משולשים, מזלג יותר חזק, לא כמו ברוב הקטנועים שהיום אנחנו מכירים, אבל זה לא רק זה. בשורה התחתונה, איך אתה היית מדרג ומתאר את התחושות של הרכיבה? במילה אחת, כיף. תשמע, רכבנו היום בעיר לא מעט בשעות הבוקר, כשהתנועה פה עמוסה, הפקקים לא נופלים מהפקקים של תל אביב, ולמרות זאת הצלחנו להשתחל בין התנועה, בין הרכבים, די בקלות.
בקרת ההחלקה מאחורה עוזרת להרטט את תחושת הביטחון, גם כשרטוב, גם כשהאבנים קצת חלקות. ואחר כך, כשיצאנו מהיר, יכולנו לתת גז בכביש המהיר, בערים, ההיגוי המדויק עם שני המשולשים מקדימה, התוספת כוח, עושים את האקסמקס לכלי שמתאים גם לעיר וגם לרכיבה בין עירונית. מחירו של האקסמקס 300 החדש, לפי מה שיודעו לנו כרגע, צפוי להיות בערך 34,000 שקלים, זה לא מחיר סופי. כשמדובר פה בתוספת קטנה למדי ביחס לדגם היוצא, דגם ה-250 בגרסת ה-ABS, זה מחיר הבסיס כמובן. עליו ניתן להוסיף אביזרים נוספים מקוריים של ימאהה, ולמי שאוהב את הגרסה הספורטיבית יותר, יש את הדגם, את תוספות של הדגם הספורטיבי, המשקף המקוצר, אקזוז הקרפוביץ' מקורי של ימאהה, ועוד כל מיני חלקים ואביזרים קוסמטיים אחרים שהקהל הישראלי מאוד אוהב, וכל אלו זמינים לרכישה. תודה רבה נמרוד, ומפירנציה היפה אנחנו עוברים לאיראן הלוהטת. תעשיית הרכב האיראנית מנסה לחזור למסלול, ולאחרונה גם מקבלת חיזוק איטלקי מסדנת פינינפרינה, שחתמה על חוזה עם מפעלי קודרו האיראנים על פיתוח וייצוב המכונית האיראנית הבאה. ראשית נציין כי קודרו היא בעצם פז'ו. היצרנית הצרפתית מכרה למפעלי קודרו את קווי הייצור של המכוניות שלה עוד בשנת 1962, טרום המהפכה החומייניסטית, וכך הפכה קודרו ליצרנית המכוניות האיראנית הגדולה ביותר. המכוניות שנעות ברחובות טהרן נראות מיושנות והן לא כוללות טכנולוגיה חדישה, ורמת הבטיחות הנאותה כפי שהאיראנים פוגשים כשהם יוצאים ממדינתם למקומות אחרים בעולם מטרידה אותם. פינינפרינה, שנמצאת בבעלות הודית, תפתח למעשה פלטפורמה חדשה, ועליה מתכננים האיראנים לייצר 4 מכוניות שונות, כאשר הדגם הראשון יגיע לרחובות טהרן ב-2019. משך התהליך 3 שנים, והאיראנים ישלמו לסדנה האיטלקית שהייתה לא מזמן על סף קריסה לא פחות מ-75 מיליון דולר עבור הפיתוח והליווי של התהליך מתחילתו ועד סופו. מעניין אילו מכוניות תוציא פינינפרינה תחת ידיה, וכיצד האיראנים יקבלו אותן אם נביא בחשבון שהמכונית הפופולרית ביותר של קודרו היא למעשה פז'ו 405, שעוד זכתה ב-1988 בפרס מכונית השנה באירופה. טויוטה לנד קרוזר נחשב לאחד הדגמים החסונים והמיתולוגיים של היצרן היפני, והפופולריות שלו בארצות הברית איננה מוטלת בספק. ברבות השנים בהן המכוניות מיוצרות, המכוניות זכו לתארים והישגים רבים, אולם לאחרונה קבעה המכונית הישג חשוב שאיש לא חשב שהיא ביכולתה לקבוע. הלנד קרוזר הפך ל-SUV המהיר בעולם. המכונית שהגיעה למהירות של 230 מייל, שהם 368 קילומטר לשעה, החלה את דרכה בתערוכת סמה בשנה שעברה, תחת השם Land Speed Cruiser, ומשם היא עברה למרכז טכנולוגי לשם ביצוע שיפורים במטרה לנפץ את השיא הקודם, שעמד על 211 מייל לשעה. בליבה של המכונית פועם מנוע בנפח 5.7 ליטרים בתצורת V8, המחוזק בזוג מקדשי טורבו ענקיים של קארט. המנוע עבר שדרוגים נוספים בתאי השריפה, וחלק מהחלקים שלו הוחלף ברכיבים חדשים, אשר הביאו אל התוצאה הסופית עם הספק של 2,000 כוחות סוס מטורפים. האתגר של המנוע היה קל לפיצוח באופן יחסי, בהשוואה לאתגר האירודינמי, גם לקיול המתלים וגם להשגת צמיגים שיעמדו במהירות המטורפת והחיכוך האדיר. קארל אדוארדס, נהג הנסקר של טויוטה, גויס למשימה, והצוות הגיע לשדה התעופה מוהבי שבקליפורניה, שהוא אחד הבודדים בעולם המיועדים למהירויות אלכוהוליות עם מסלול המראה באורך של 2.5 מייל, אשר נחשב לאחד הארוכים בתבל. עיניכם הרואות את הלנד ספיד קרוזר מגיע למהירות השיא, 230 מייל לשעה, אולם בנקודה הזאת אדוארדס נאלץ להרפות מדוושת התאוצה, כי המסלול פשוט נגמר. בסופו של יום התפרק המתח העצום והפך לשמחה של המשתתפים שהסכימו על דבר אחד, זה היה מבצע מטורף. כולנו מכירים את משל הצב והארנב, ובחברת ג'יפ ביקשו לאחרונה לבדוק האם זהו רק סיפור או שיש מאחוריו גרעין של אמת. לצורך הבדיקה הציבו אנשי ג'יפ על קו הזינוק במסלול הדרג רייס סנטה פוד שבבריטניה את הגרסה החזקה ביותר שלהם בדמות ג'יפ גרנד שירוקי SRT, חדיש ועוצמתי, עם מנוע בתצורת V8 והספק של 468 כוחות סוס, הוא היה בתפקיד הארנב. מולו ניצבה מכונית הוט רוד על בסיס פורד, מודל A משנת 1932,
22, שבליבה הפועם מנוע המי 8 בוכנות עם 304 כוחות סוס. המכונית הזו הייתה בתפקיד הצו. שתי המכוניות האיצו למרחק רבע מייל מיד עם החלפת האור ברמזור. מי מהן ניצחה והאם האגדה הפכה גם למציאות? את התשובה תקבלו ממש בתום הסרטון שמתעד את המפגש המרהיב הזה. בינתיים נודה לכם על הצפייה, אנחנו נשוב וניפגש בתוכנית הבאה, ועד אז להתראות.